הוא סתם מצומת אחד, הוא נקרא X. אחרי זה הוא צובע את השכן שנקרא Y. עכשיו אני רוצה ששני השכנים האלה יהיו באותו קישור, אולי נסמן את זה פה. אני רוצה ששניהם יתקשרו, יכול להיות ש-X הגיע מפה, יכול להיות ש-Y הגיע מפה, ולכן אני רוצה ששניהם יהיו, שברגע שמחברים ביניהם, שניהם יהיו באותה קבוצה. אז אני הולך לבא, אני אומר, תסתכל מי הנציגים שלך. אם יש ביניהם מישהו שצבוע בלבן, תעשה לו union finding, תצטרפו לאותה קבוצה. אז עוד שנייה, נדבר איך אני מייצג את השכנים, אני רוצה רגע לשתף את הרעיון. אז כל פעם השחור ממלא פה שחורים, וכל פעם ששני שחורים נפגשים והם שכנים, אני אתן להם union שיהיו באותה קבוצה. ברגע ש... זה וידאו. לכל האיברים בשורה הזאת ולכל האיברים בשורה הזאת, אני אומר שהצומת הזה הוא שכן של כל אלה, והצומת הזה הוא שכן של כל אלה. למה זה חשוב? כי ברגע שאני מסתמן מישהו פה, אז כבר הגעתי ללבן. ברגע שאני אסתמן מישהו מפה, אוטומטית הגעתי ללבן הזה. בואו נעשה דוגמאות למי שעדיין לא מבין מה אני מדבר.